אז לסיכום המשחק הנחמד, הכנו מהנכדים עוד משהו קטן. אתה לא רוצה כבר לבוא לא, אחרי זה עונה. הנכדים, כולם להכין את המצלמות, תעזור לו רגע. טלי, תמילה לנו את המוזיקה הבאות שלי. מה? יש שם פלייבק. איפה הוא? בדיסקו. לא קיבלתי. רגע, צריך להקריא. טלי, צריך להקריא? הנה, יש כיסוי? לא מקרנים כלום. אפשר לסדר. תשימו את הפיק של שני לא, תשים משהו... שים משהו פיזי. תיזהר שלא יישרף. סליחה? איזה טוב. זה בוזי, לא בתמונה. בוזי, לא ככה. איריס, את פוציומטית, את מציירת את הילדים שלה? לא, אנחנו... ככה. זה כי אני הכי דומה לה. תשאיר את זה, זה איתן. יאללה. זה התחמם כזה. רק שנייה. רק רגע. אז אני אצלם רק את הילדים שלי. בינתיים יש לי משהו לספר לכולם. יופי. יש לי משהו לספר לכולם. לא שייך לנכדים? רגע, חבר השופטים פה יהיה טוב. מעולה. אז יש לי סיפור לספר כדי לעזור את הזמן עד שהטכני יהיה מוכן. כן. מסתבר שיש משהו שמכל הנכדים רק הגדולים חוו, וזה חבל. וזה משהו שסבא טבוע לי עמוק בזיכרון. לי ולגיל טבוע. לי זה לא טבוע חזק. לי זה טבוע ממש חזק. אז רק אתה. שסבא היה לו אוסף גדול מאוד של סיפורים על הגמל בדרך לבריכה היום. אוי, אתם לא יודעים כמה סיפורים היה. וזה מורשת שהולכת ונעלמת, חבר'ה. הולך ופוחת הדור. בוזי, עכשיו אתה במדבר, אתה צריך להגיד. עכשיו אני חושב על סיפורים על איזה יופי, את יכולה לספר לבת שלך? תודה רבה. לא נותן לי לדבר. אדי, כשאתה מוכן תגיד. רק רגע אחת. אוקיי, אמיתי. תסובב טיפה את הרמקול אליי. זהו. איריס, אנחנו עוד נתחשבן אחר כך. אבל תיכנסי. אתם מוכנים? רגע, תקשיבו רגע, ענבר ואני לא יכולה את כולם, לא תעשי ככה, נראה וידאו. רגע, אפשר אם יש לי עוד אחורה, מהחשבים, תעמדי. רגע, זה עקום. יחי הספונטניות. אני צריך. לדעתי אתה רואה את הילדים שלנו, זה הכי חשוב. לא, אבל לכו אחורה קצת. פה. הצילום האיכותי הוא פה, הוא לא שם. חבל. זה לילדים שלי. אוקיי, אני לא מחכה להוראות נוספות. 2, 3 ו... ווליום. ווליום. רגע, רק שנייה. תמיד האלקטרוניקה זה מקלקל את הכל. לא, לא תקשיב כלום, הכל בסדר. אוי, אומר לי לא ניתן להקליט. אולי תביא טיפה כן למיקרופון. תתחילי למחוק את כל השטויות שלי רק שנייה. אני רוצה, לא אמרו לי שיש כזה טוב, דבר. נעשה חימום קול. מוכנים? אוקיי, נראה לי שאתם מוכנים. רגע. לא מוכנים. עוד לא. בחימום. לפי אפליקציות. או, זה רעיון, חכו, אני מוכרת את אני מוכן. ממו, קדימה, גו. יאללה, גו ווסט. לא צריך להנמיך. תצלמי גם את הילדים שלי.
תעלה קצת. תחזיק את המצלמה רגע. תשאיר בקול. שם את זה עוד פעם. עוד פעם חייבים. אלון. נשיקה לסבא, עמית. עמית היה ראשון, אפשר לסבא לדבר? בטח. יאללה, המנחה, מה עכשיו המנחה? גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לשמור צוות מאוד מיוחד, לא ברכה מאוד מיוחדת. מה, אתם לא צודק? וברכה. הקלטו. במובן מסוים. במובן מסוים. שגם יש לי שערות לבנות וגם קמטים. מה, מפה? מה זה? לא הכנו את זה.
רגע, רק שנייה. שבוזי, תספר בדיחה. פעם היה גמל, היה לו דחשת. מה היה הסיפור? היה סיפור מאוד מרתק, איזה שעות הוא נתקע בזה. על זה שהלכו את הסוסיתא. היה סיפור. הסוסיתא, מכרו את הסוסיתא של סלמה. בעקבות זה אמרנו. אורייט. כן. טוב, אז ישבנו, וחשבנו מה עוד אפשר עליך לספר. האם נספר על אהבת הטיולים, על שמחת החיים, על אהבת המשפחה, על היותך תמיד מוקף בחברים, על הרצון לנסות ולהתנסות ולגלות עולמות חדשים, על נאמנותך לחברת החשמל, על רצונך להמשיך בעשייה או על נפשך הצעירה. אין הכל כבר נאמר, וכה רבות עליך סופר, ואם נתחיל לא נגמור גם מחר. אז בלי לבזבז זמן יקר, נעבור לעיקר. יעקב היקר שאנו אוהבים, מכבדים ומוקירים. קבל מאיתנו צרור פחות בהגיעך לגבורות. 40 פלוס. 40. מילות שירו של בוב דילן שתורגמו לעברית על ידי יאיר לפיד, אך יש הרגשה כאילו הם נכתבו עליך ובדיוק בשבילך. שישמור אותך האל ויקשיב משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוחה ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. שיהיו ידיך עסוקות וצעדיך מהירים, שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבליבך תהיה שמחה